ברוכים הבאים לסטרים המדהים שלי. שו, זה הגזמה. הכי מוני מגזימוני. אז זה הסטרים שלי. רגע, בוא נראה שהסטרים שלי תקין בכלל. כן, תקין, תקין. אם הבת הקטנה קטנה שלי תחליט שהיא רוצה לזרום עם הסטרים ולא לבכיין, זה יהיה אחלה. נכון, צ'ק צ'וק? לא לבכיין. אבא מטיס מטוסים. הוספתי למשימה סוף סוף. בעצם יש משימה שאני רוצה להפציץ סקאדים בשדה התעופה של רפיק אל חרירי בלבנון. המודיעין איתר סקאדים, ואנחנו רוצים להפציץ אותם. והוספתי סוללה של S-300. ו-S-300 כידוע זה חתיכת סרט. אז כולי תקווה, באמת כולי תקווה, שאני אצליח להשמיד את האיום של S-300 כמו שצריך. וזהו. ואז להפציץ את הסקאדים ולהגן על ביטחונה של ישראל ולא לזעזע את ביטחונה של ישראל. מישן רמת דוד. זהו, בוא נראה איך זה ילך. עכשיו אני לא עושה משלב ההמראה והסטאפ והסטארט-אפ, אלא ממש מהאוויר, כי אני רוצה לתרגל. אחר כך נהפוך את זה ליותר ויותר מסובך. כמובן שחיל האוויר מפציץ רק בלילה, אבל אף אחד עוד לא עשה אותי טייס, אז אני לא יודע להפציץ בלילה באמת. בינתיים. הנה הסוללה של ה-S300 כבר נועלת עלינו, which is nice. בינתיים בסדר, בסדר, אני אגביה. טוב, עכשיו הסוללה כפרה עליה לא יכולה לנעול עליי, אז זה טוב. עכשיו נדאג להפיל עליהם 5 פצצות במכה. אני הולך להפיל עליהם פצצות מצרר. זהו. אוטופיילוט אוף. בואו נגביר את המהירות. כמה דלק יש לי? מספיק דלק. אפשר להגביה עוד קצת. מה עוד אני צריך? בואו נעשה קצת ג'אמר און, בסדר. טוב, מאסטר ארם און, הכל טוב. בעצם המפתח זה לעלות מספיק גבוה כדי לשחרר את הפצצה לפני שהם פוגעים בי. איך אני אעשה את זה? וואלה, אין לי מושג. פתחתי מעבר אחורי. אוקיי. ואני עולה בגובה. ויורד. שיט, דיסאוריינטציה. איזה טעות. וואי, עשיתי את זה. עשיתי את כל הטעויות האפשריות, באמת. זה עניין של זמן. כן, הנה עניין של זמן. נטשתי לרצפה. זהו, זה לא הלך יפה. אוקיי, למדנו. מה למדנו? לא לאבד אוריינטציה. זה מה שלמדנו. אוקיי. יופי, מוריד את גובה. בסדר. אין
הסוללה הזאת. טוב, להיות מרוכז. יאללה, נטוס מהר. די מהיר. בעצם אני אמור להגביע ואז אני עולה ואז מתהפך על הצד, מתהפך על הבטן כאילו וצולל על הראש שלהם. לפחות זאת התיאוריה, כן? אין לי מושג. יותר מהיר, כן ייטב לי. טוב. עמוד חשמל, עמוד חשמל. ואני עולה, אני עולה, אני עולה, אני עולה, אני עולה. לאבד אוריינטציה, איפה אתם? אמרתי לא לאבד, הנה, לא איבדתי אוריינטציה. סרק מעצור אוויר, משחרר מעצור אוויר. נו, מטיל את הפצצה. אוקיי, זה לא עבד יפה. בואו נראה אם הצלחתי לעשות משהו. הצלחתי לפגוע בהם, או שזה לא עבד לי יפה? אני לא יודע. הצלחתי, לא הצלחתי, איפה אני? הנה רפיק. מה עם הסוללה? טוב, לא יודע. אלה החרות האלה שיורים עליי. איפה הסוללה? הסוללה אמורה להיות איפשהו כאן. איזה שדה. הנה. כן, נראה שהסוללה בכלל לא נפגעה והבתים נפגעו. בסדר. צ'ו סלוט. אוקיי. כן, הרבה אימונים. זהו, בגדול. הייתי צריך לשחרר גם נורים וזה. בסדר, בסדר, אני אשחרר. בא להם בהתגנבויות, שזה בסדר. העיקר שאני אצליח להפיל את הפצצה שלי. פתחתי לי מבער. בוא נצבור קצת מהירות. Altitude.
לזהות את המטרה. הנה זיהיתי. מה הסיכוי שעשיתי את זה נכון? אתם לא תפגעו בי. מה הסיכוי שזה פוגע? זה פוגע? זה פוגע? וואו! השמדתי את הסוללה, אני לא מאמין. וואו! אוקיי, אוקיי, אוקיי. וואו. טוב. עכשיו אני חוזר. אני חוזר חזק יותר. עכשיו, כשאני לא מאוים, אני יכול לבוא בכיף. כאילו, לא ממש בכיף, זה עדיין חתיכת סיוט. אני יכול לבוא מגבוה. אני הכי לא יציב כרגע. רגע. מה קורה פה? אני על אוטופיילוט כמובן, שזה מיותר בגלל הבאג המרגיז הזה, אבל אני רוצה שבריפל שלי יהיה רק שניים. Enter, כי אני רוצה שיהיה לי יותר מסיבוב הפצצה אחד. יאללה, מבאר. בוא ניפול עליהם. קודם נזהה אותם. הנה הסקאדים. יצאו הפצצות, בואו נתחפף מפה, בואו נראה איך זה הולך. אני באתי ביעף לא נכון, אבל עדיין אני ממש מעל המטרות, מה שמבטיח שהולך להיות להם יום לא כיפי. אתם יכולים לנעול עליי כמה שאתם רוצים, אתם עדיין הולכים להתפוצץ. וואי, איזה משימה כיפית. ביי סקאדים. ביי סק... וואו. איזה מייהם, איזה נזק. אוקיי. אין לי עוד הרבה דלק, אבל בסדר. כמה פצצות נשארו? רק אחת, אין בעיה. נפיל אותה על המכוניות. שמתי שם עוד מכוניות אויבות כאלה. אני חייב לציין שזה אחת המשימות היותר סבבה. רגע, איבדתי כיוון אבל... הנה. עכשיו יש לי כיוון. בוא נתפוס קצת גובה. יאללה. שקשוק? אוקיי. איפה אני מזהה את החרות האלה? איפה המכוניות של הרעים? אה, אין לי מושג. הנה הם. נכון?
הנה הם. אוקיי. נו, יהיה לכם יום כיף או לא כיף? אני לא יודע. לא, נראה לי שאני מפספס. איזה בסה. פגעתי בכמה. וואה. זה יותר מכמה. וואו. טוב. Good enough, good enough. יאללה. חוזרים לרמת דוד? וואו, בטח. טוב, זה היה המשימה הכי כיפית by far שעשיתי עד היום. אוקיי. בוא נראה מה המצב. נדליק ליערות. כל השטויות שאני אוהב לעשות בסוויצ'ים. קוליז'ן לייטס. אוקיי. עכשיו בוא נבדוק מה מצב הדלק. אקסטרנל סנטרל, אין. אז מה שנעשה, ניכנס ל-SMS, נבחר את... נו, סטורג' אטיסון, בסדר, נבחר את הטנק שלי. ו... ביי טנק! יופי. נחזור ל-HSD. ובואו נסתכל... מתקדם יפה סך הכל. טוב, אנחנו במצב של סייטסינג. זו הייתה חוויה מרנינה. הכי אשכנזי של אלה. עדיין עם טילים, אנחנו נוסיף לסיפור הזה גם אויבים באוויר עם late activation וכל הכנרת היפה. כבר בבית מבחינתי לנטוש, אבל לא, אנחנו נביא אותו לנחית היפה.
ילדה בחיים, שזה אחלה. היה לי גירות בברך. אוי, קוקפיט סקסי שלי. אנחנו נעשה לייטס. טוב, נעשה לנדינג לייטס. לא, אם זה חיפה, כנראה משהו בלבנון. לא? אין ערף, אני וגיאוגרפיה. אני רוצה שזה יהיה בלינקים. ההורות שלי, אני רוצה אותם פלאש. לא רוצה אותם סטדי. כזה אני אוהב. חשבתי לעצמי. Best stream ever. צריך להוסיף מטוס תדלוק, מטוס התראה. נעשה את התקיפה הזאת באיראן. בסוריה, נפציץ קור בסוריה שמוגנה על ידי S-300. כן. וואי, הולך להיות כיף. טוב, הנה העמק והנה הבסיס. הנה חיפה יפה, משקיעה. קו החוף דרומי, ממש מדריך תיירים אני. יאללה, נשחרר אוטופיילוט, קצת סרק, נפתח מצב אוויר, נתחיל להנמיך